אני מאוד שמח להיות פה היום איתכם. אני מאוד מודה לפדמוותי שהזמינה אותי ולמאשברי, לשרון שארגנה, ולכולכם שטרחתם לבוא. אני מקווה שיהיה לנו אחר צהריים פורה ומשמעותי. זהו, בואו נתחיל. אני אומר רק עבור אלה שלא פגשו אותי אף פעם, אני אומר מספר מילים עליי. השם שלי הוא סוואמי קאשי מוקטננדה, או בקיצור סוואמי קאשי, או בעוד יותר קיצור קאשי, איך שבא לכם. ואני סוואמי, נזיר, שחי בהודו כבר די הרבה שנים. התחלתי את דרכי בארגון שיבננדה, שהמרכז הזה הוא חלק ממנו. ועשיתי קורס להכשרת מורים ליוגה, והייתי קצת איש צוות במרכז בתל אביב, והייתי הרבה שנים איש צוות באשרם בבהאמאס, ולימדתי בקורסי מורים ובקורסי מורים מתקדמים ובכל מיני מסגרות. וכיום אני כבר לא חלק מהארגון, למרות שאני עדיין מבקר במרכזים שונים של הארגון ומלמד. אני מבלה את רוב זמני בהודו, בצפון הודו, במקום שנקרא אוטרקאשי. ושאר הזמן, שזה בערך 4 חודשים בשנה, אני מסתובב בעולם ומלמד. כשחודש מתוך זה בערך זה בארץ. סליחה, אני מלמד בהרבה מקומות שונים בארץ במהלך הביקור שלי. אבל חוץ מזה אני גם מסתובב בהרבה מאוד ארצות ומלמד. אני בימים אלו גם בונה איזשהו אשרם קטן שמה באוטרקאשי בצפון הודו. ובקרוב אני מקווה לעבור ולגור שמה, ומאוחר יותר אולי תהיה גם אפשרות לאנשים שרוצים לבוא לתרגל וללמוד, לבוא ולהיות שמה. אז זה בערך, ועל קצה המזלג, אם מישהו רוצה לשאול יותר מאוחר פרטים נוספים, אני אשמח לענות. הנושא שלנו היום הוא לימוד מתוך הטקסט הקטן הזה שנקרא קן האופנישד. מה הטייטל? מה הכותרת של ה... מגבלות הידע. מגבלות הידע. שם יפה. כן. הטקסט הזה, הקן האופנישד, אני קודם אעשה טיפה הקדמה מאוד כללית וקצרה על האופנישדות ככלל, ועל האופנישד הזה טיפה באופן יותר ספציפי. רק כדי לתת איזושהי מסגרת. הכתבים הכי משמעותיים ובעלי הסמכות הגבוהה ביותר במסורת הוודית, במסורת ההודית, הם הוודות. ישנם ארבעה, הוודות מחולקות לארבעה חלקים, שנקראים הריג ודה, יג'ור ודה, סמר ודה ואתרווה ודה, או אתרוונה ודה. אלו הם ארבעת הוודות, והם נחשבים לסמכות הגדולה ביותר, הם גם נחשבים לכתבים העתיקים ביותר בעולם. במיוחד הריג ודה שנחשב לעתיק ביותר. מבחינה מסורתית הם בכלל, אין להם גיל, כי הם לא נכתבו אף פעם, הם תמיד היו. אבל מבחינת חוקרים והיסטוריונים, אלו הם כתבים מאוד עתיקים, שהם נחשבים לכתבים העתיקים ביותר שקיימים בידינו כיום. כל אחת מהוודות הללו מורכבת מארבעה חלקים שונים. יש את המנטרה סמהיטה, שזה חלק שבו ישנם מנטרות. מנטרות לא בהכרח מה שאתם חושבים מנטרות. המנטרות האלה הם המנונים. ניתן לתרגם אותם כהמנונים
שבדרך כלל הם מפארים ומשבחים כל מיני כוחות טבע ואספקטים שונים, הם נקראים המנטרה סמהיטה. חלק נוסף, החלק השני, נקרא הברמנות. הברמנות זהו חלק שעוסק בריטואלים, בתקסים, טקסיות. למעשה, בברמנות הם בעיקר מתארים ריטואלים שונים שעושים שימוש באותם מנטרות מהחלק הראשון, מהמנטרה סמהיטה, על מנת להשיג מטרות שונות בחיים. נעבד אותם כמו איזה מניואל, כמו איזה, איך אומרים בעברית, מדריך למשתמש, שנותן לנו פתרונות לכל מיני דברים שרצויים בחיים. למשל, אדם רוצה כסף. אז אפשר לעשות ריטואלים שונים שיהפכו את אותו אדם לעשיר. נגיד, אדם רוצה ילד, אדם רוצה למצוא אהבה, אדם רוצה ללכת לגן עדן אחרי שהוא נפטר. לכל הדברים האלה יש ריטואלים וטקסים שמתוארים בברמנות, שעושים שימוש במנטרות מהחלק הראשון, מהמנטרה סמהיטה. אוקיי? ישנו חלק שלישי, שהוא בדרך כלל, מופיע בתוך הברמנות עצמן, שהוא נקרא הרניקה. הרניקה, פירוש המילה הרניקה זה יער. הסיבה שהרניקות נקראות יער היא משום שהאנשים שבאופן מסורתי עוסקים בלימוד של זה, זה שוכני יערות. זה אנשים שכאילו פרשו מן העולם והם חיים באשרמים ביערות, ולכן כנראה השם הזה דבק בחלק הזה של הוודות. הרניקות למעשה עוסקות במדיטציה, אבל גם כן לא בדיוק מדיטציה באופן שאנחנו מדברים על מדיטציה, אום נמה שיוויה, אום נמה שיוויה, או כל מיני טכניקות כאלה. מדיטציות, הכוונה היא יותר לויזואליזציה. למעשה, ברניקות מתוארים אותם טקסים שהופיעו בברמנות בצורה פיזית, שמתארים איך לעשות את הריטואל ואיך לבנות את לא, יש את כשעושים מדורה, כשעושים הומה, אז שזה טקס אש, אז יש הומה פית, יש כאילו את הגומחה שבה עושים את המדורה, אז כמה לבנים לשים, ואיך לסדר אותם, ואיזה כלים להשתמש, וכמה כהנים צריך, ומה כל כהן אמור לעשות, וכל הדברים האלה מתוארים בברמנות. בהרניקה, מה שמתואר זה איך לעשות את הריטואלים האלה באופן פנימי. אתה יושב עוצם עיניים, ואתה בעזרת ויזואליזציה, אתה עושה את הטקסים האלו, ולמעשה, הוודות עצמם אומרות שהשילוב הזה בין שלושת החלקים האלה, זאת אומרת, השילוב בין ריטואל פיזי לויזואליזציה, עם שימוש וחזרה על המנטרות, לפי מה שצריך, זה הדרך הבטוחה להשיג את מה שאתה רוצה ולהתפתח. עד כאן אתם יכולים לשמוע שבכלל אין פה שום דבר רוחני ושום דבר יוגי בוודות, ולמעשה בעצם, ועד עכשיו תיארנו בערך כ-96% מהוודות. זאת אומרת, שלושת החלקים האלה מייצגים את הרוב המכריע של הוודות, של הטקסטים האלה, והם אינם עוסקים בשום דבר רוחני. אבל שנקראצ'ריה, שהוא המייסד של המסורת שלנו ואחרים, מסבירים שאת אותם ריטואלים ואת אותם מדיטציות ניתן לעשות גם באופן אחר, באופן שהוא לא מכוון כלפי השגת מטרה מסוימת, אלא הוא אופן שמתהר את ההכרה ועוזר לנו
להשיג תואר פנימי שהוא נחוץ וחיוני לשם עבודה רוחנית, לשם התפתחות רוחנית. ולכן בנקודה הזאת נכנסת החשיבות הרוחנית של הוודות. אוקיי? הוודות, שלושת החלקים הראשונים של הוודות, שנהוג לקרוא להם קרמה קנדה, החלק של הוודות שעוסק בפעולה, בפעילות. החלקים האלה הם ניתנים לעשות בשני אופנים. האופן אחד זה על מנת, באופן בוא נאמר אנוכי, על מנת להשיג איזה שהם מטרות, והאופן השני זה ניתן לעשות אותם בצורה של טיהור. זאת אומרת שאותם טקסים ואותן מדיטציות נעשות על מנת לטהר את ההכרה ולהכין אותנו מבחינה רוחנית לדרך הרוחנית או לחירות הרוחנית. למעשה, אנשים שבאים למשל לאשרם בבהאמאס וכולי, הם רואים את הכהן עושה כל מיני, הכהן שנמצא שם, קרישנה מורטי, עושה כל מיני טקסים, יש ב-TTC, עושים הומה ויש פוג'ות ויש כל מיני ריטואלים כאלה שהמקור שלהם הוא מהוודות. לא רק מהוודות, אבל לא חשוב, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל באופן כללי ניתן לומר שהמקור שלהם הוא מהוודות, ואם מישהו מצליח להבין מה הוא אומר, למעשה בכל הטקסים האלה תמיד בהתחלה מתארים מה המטרה של הטקס. הוא אומר לבריאות, לאריכות ימים, כמו שאנחנו הולכים לבית כנסת ומי שברך וכל הדברים האלה. זה נשמע מאוד מאוד ארצי ולא רוחני, אבל למעשה היוגים באשרם שמשתתפים בטקסים האלה, הם לא עושים את זה על מנת להשיג איזשהו משהו אישי או אנוכי, אלא הם עושים את זה כתהליך של תיאור, והמטרה היא באמת לתאר את ההכרה. אוקיי? זה בכלל לא הנושא שלנו היום, אבל סתם בתור הקדמה רציתי לתאר את זה. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק הרביעי והאחרון של כל ודה, וזה נקרא האופנישדות. אוקיי? האופנישדות הם, כמו שתיארתי, הם יחסית מאוד קטנים בתוך הוודות. יש מספר טקסטים שבאים בתוך הוודות, והם נקראים אופנישדות. למעשה, אלו הם החלקים בוודות שעוסקים בפילוסופיה. הם עשויים להופיע בתוך הארניקה, עשויים להופיע בתוך הברמנה, ואפילו במנטרה סמיתה, בתוך החלק הראשון, למשל, האיש הוואסיה אופנישד, מופיע במנטרה סמהיטה. לא משנה, מאוד טכני, אבל הם נקראים, האופנישדות האלה נקראות גם ודנטה. ודנטה זה צירוף של שתי מילים בסנסקריט, ודה ואנטה. ודה, המשמעות שלה זה ודה, אנחנו מדברים על הוודות, ואנטה זה סוף. זאת אומרת, ודנטה זה מה שמופיע בסוף הוודות. אותן אופנישדות תמיד יופיעו בסוף חלקים מסוימים, לפעמים בסוף המנטרה סמיטה, לפעמים בסוף הארניקה, לפעמים בסוף הברמנה, הן תמיד באות בסוף, הן החלק המסכם, ולכן נקראות ודנטה. אבל המילה ודנטה יש לה משמעות נוספת. משמעות המילה ודה היא ידע. ודה היא ידע. ולכן ודנטה המשמעות שלה היא גם סוף הידע, או גם בעברית אנחנו עושים שימוש כזה, סוף הידע, הכוונה היא הידע הסופי, הידע האולטימטיבי, הידע הגבוה ביותר. זאת אומרת שוודנטה זאת אותה תורה שעוסקת בידע הנעלה, בידע הרוחני. אותן אופנישדות, אותם טקסטים שנקראים ודנטה, עוסקים בחירות רוחנית. למעשה הם עוסקים בדרך להגשמה עצמית, לחירות רוחנית, ולכן הם נקראים ודנטה. יש הרבה מאוד אופנישדות, הן מפוזרות בוודות, הרבה מהן עבדו וכבר לא קיימות.
ישנן היום אופנישדות שמצויות, אבל הן כנראה לא מקוריות, שהתווספו במהלך השנים. אבל אנחנו מתייחסים ברצינות הרבה ביותר לכ-12 אופנישדות. 12 אופנישדות נחשבות לחשובות ביותר. הסיבה היא שעל 10 מהן, שנקראצ'ריה, מייסד של המסורת שלנו, כתב פירוש. אוקיי? ובפירושים שלו הוא התייחס לעוד 2 נוספות. הוא התייחס לשתי אופנישדות נוספות, ולכן ישנם כ-12 אופנישדות או 13 אופנישדות שנחשבות לחשובות ביותר. אוקיי? כל השאר שמופיע בוודות, או שיש פער ביניהם? החלקים האחרים לא עוסקים בפילוסופיה, כמו שציינתי. אנשים התייחסו לזה, כמו שהם התייחסו לזה באופנישדות, או בצורה יותר פרימיטיבית? לא, התשובה היא שמסורות שונות התייחסו לוודות ולחלקים השונים שלה באופנים שונים. הוודות הן מאוד ארטילאיות, מאוד מיסטיות וניתנות לפירוש בהרבה מאוד אופנים שונים. וכשאת קוראת התייחסויות שונות ופירושים שונים לוודות מתוך מסורות שונות, זה לפעמים נראה כאילו הם מדברים על ספר שונה לחלוטין. אנחנו נראה קצת, אנחנו נקרא, תכף נקרא מתוך כאן האופנישד, ואנחנו נראה שהאופנישדות יש להם דרך להציג את הידע בצורה מאוד ארטילאית ומאוד רחבה, ובמיוחד הפילוסופיה באופנישדות היא מאוד לא מאורגנת, היא מאוד לא סכמטית. זה, אין שם איזה פילוסופיה אחת שמופיעה בצורה A, B, C, D, כמו בטקסטים אחרים, למשל בבאגבד גיטה, או במיוחד בברמה סוטרה וכו'. ולכן זה תמיד תלוי את מי שואלים. אז יש לנו 10 אופנישדות שעליהן שנקראצ'ריה כתב פירוש, ועוד 2-3 שאליהן הוא התייחס. מתוכן יש אופנישד אחד, זה תמיד מאוד קשה, אופנישד זה בנקבה או בזכר, סליחה? מה זה אופנישד? אופנישד זה מה שהסברתי, זה מה? מילולית. זה, יש כל מיני דרכים להבין את זה. למעשה בסנסקריט, זו שפה די מורכבת, יש מה שנקרא אופה סרגה, זה תחילית, שמוסיפים למילה בהתחלה, וזה משנה את המשמעות. אז פה יש לנו את השורש סד, שזה, יש לו 3 משמעויות, והוא בא עם 2 תחיליות, אופה וני. אז יוצר, אני לא רוצה להיכנס לזה, פשוט זה ייקח, יגזול מזמננו, אבל שנקראצ'ריה מסביר את זה כהמסור, אני מנסה לומר את זה, זה אותה דרך שמוצגת על ידי המורה הנאור, שאליו מגיע התלמיד המשתוקק לידע, אשר הורסת את הבורות של התלמיד ומביאה לו את האור. זה במילה אחת. משהו כזה. שנקראצ'ריה, כן. כי המילה סד יש לה 3 משמעויות, הוא מכניס את כולם לתוך הסד, זה לשבת וזה להרוג, ואני שכחתי מה השלישי. אבל לא משנה, בואו נתקדם. אז האופנישד השני מבין 10 האופנישדות המרכזיות, אני לא יכול לזה, אני כל פעם זה בזכר או בנקבה, בואו נחליט שאופנישד אחת או אחד? אחת. אחת, אוקיי. לא, ביחיד זה זכר, ברבים זה נקבה. זה מה שאני עושה, אבל זה לא נשמע, זה כן, אני חושב אופנישד אחד, אופנישדות רבות. אוקיי, מה שיצא.
סכינים רבים. אוקיי, בסדר. אז האופנישד השנייה, האופנישד השני מבין עשר האופנישדות המרכזיות, זה נשמע נורא, נכון? אין מה לעשות. נקראת קנה אופנישד. אוקיי? קנה אופנישד היא אופנישד קטנה ביותר. נורא מתבלבל עם הזכר הנקבה. זו אופנישד קטנה ביותר שעוסקת בנושא שהוא הנושא שלנו היום, גבולות הידע. הוא עוסק בשאלה איך אנחנו יודעים את מה שאנחנו יודעים. הוא עוסק בשאלה האם ניתן לדעת באמת את האמת. וזו שאלה מאוד מאוד מעניינת, והאופנישד עונה עליה באופן מאוד מאוד מעניין. אז פשוט בגלל שזמננו קצר, וגם מכיוון שאני אוהב לגשת ישר לעניין, אז אנחנו פשוט נתחיל עם הטקסט עצמו, ואנחנו נראה איך הטקסט מציג את השאלה, ואיך הטקסט אחר כך מתמודד איתה. אוקיי? מתוך הסאמה ודה. כן. אוקיי. אנחנו נתחיל... לא, זה בסדר. הלימוד של האופנישדות תמיד נפתח במה שנקרא שנטי מנטרה. אולי שמעתם פעם על הנושא הזה. שנטי מנטרה, השנטי מנטרות, אלו, זהו אוסף של מנטרות של מין, אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, auspiciousness. לא, שנטי זה, כן, לא, זה לא מנטרות שעוסקות בשלום, אלו מנטרות שעוסקות ב... זה מין מנטרות של ברכה, של שפע, של ברכה, של auspiciousness באנגלית אומרים. ונהוג לחזור עליהם לפני ואחרי הלימוד של האופנישד. לכל אופנישד יש את השנטי מנטרות שלה, שבדרך כלל הן לקוחות ממקומות אחרים בוודה. זאת אומרת, אותה מנטרה, השנטי מנטרה שמופיעה פה, היא באה ממקום אחר בוודות, אבל חוזרים עליה בתחילת הלימוד. אז אנחנו, אני אשאיר לכם פה את השנטי מנטרה של הקנה אופנישד. בסדר? אני לא אתרגם כי פשוט זמננו קצר, וחבל על הזמן. ॐ आप्यायन्तु ममङ्गानी वाक् प्राणश्चक्षुश्रोत्रमथो बलमिन्द्रियाणि च सर्वाणि सर्वं ब्रह्मा उपनिषदं माहं ब्रह्म निराकुर्यां मामा ब्रह्म निराकरोद निराकरणमस्त्व निराकरणं मे अस्तु तदात्मनि निरते या उपनिषत्सु धर्मास्ते मायि सन्तु ते मायि सन्तु ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. באופן בסיסי המנטרה הזאת אומרת מי ייתן וכל האיברים שלי, כל החושים שלי, כל הרגשות שלי, המחשבות שלי, הגוף שלי, הכל יהיה בריא וחזק, ככה שאני אוכל ללמוד את האופנישד הזה באופן יוצא מן הכלל ולהשיג את התועלת מהלימוד. משהו בסגנון הזה. עכשיו אנחנו מתחילים. ॐ केनेशितं पतति प्रेषितं मनः केन प्राणः प्रथमप्रायति युक्तः केनेशितं वाचमिमां वदन्ति चक्षुश्रोत्रं कौ देवो युनक्ति.
האופנישד נפתח בשאלה שמציג התלמיד למורה. יש פה סיפור, מין סיפור, לא ממש סיפור, אבל של דיאלוג שמתחולל בין מורה רוחני שהוא מואר ויודע את האמת, לבין תלמיד שהוא תלמיד מתקדם, אנחנו נראה מאוחר יותר, והוא שואל אותו שאלה. שואל אותו, כנאי שיטם פתתי פרי שיטם מנה. שואל אותו, מי הוא זה שאחראי לתפקוד של ההכרה? המילה הכרה זה המילה שבה אנחנו עושים שימוש כתרגום למילה mind באנגלית. אוקיי? מיינד זה כל התפקודים המנטליים שלנו. בעברית אין לנו מילה כל כך מתאימה, ולכן אנחנו עושים שימוש במילה הזו, הכרה. מנס. כנה שיטם פתתי פרי שיטם מנה. מי הוא זה שבזכותו או בגללו ההכרה יכולה לתפקד את התפקודים שלה? כנה פרנה פרטמה פרייטי וקטה. מי הוא זה שבגללו הפרנה יכולה לפעול את הפעולה שלה? ללכת אל האובייקטים שלה. כנה שיטם ועד שם, אימם ועדנתי. מי הוא זה שבגללו או בזכותו הדיבור יכול להיאמר? אוקיי? הדיבור יכול להיאמר. צ'קשו שרוטרם קאו דבו יונקתי. מהו אותו דבע, מהו אותו דבר שבגינו העיניים והאוזניים יכולים לפעול את פעולתן. יכולות לפעול את פעולתן. נכון? עיניים ואוזניים יכולות לפעול את פעולתן. השאלה לכאורה מניחה, שנקרא צ'ריה מסביר, נניח שאתה הולך במדבר ופתאום אתה רואה בית. אתה יכול להניח שמישהו הקים את הבית הזה עבור מישהו. נכון? למה? כי בית הוא דבר מורכב. וכאשר אנחנו מסתכלים בטבע אנחנו רואים שדברים מורכבים הם מורכבים על ידי מישהו לתועלת של מישהו. נכון? אם אנחנו באים ורואים בית, הוא לא פתאום צמח מעצמו, ככה סתם, בלי שום סיבה, ללא שום מטרה. אנחנו יכולים להניח שהבית הזה נבנה על ידי מישהו, והוא נבנה עבור איזשהו צורך של מישהו. באותו אופן הוא אומר, אנחנו מסתכלים על האדם, ואנחנו רואים מורכבות, אנחנו רואים הכרה, גוף, אנחנו רואים עיניים, אוזניים וכולי, זה דבר שהוא מאוד מורכב. ולכן ניתן להניח שהדבר הזה הוא מורכב על ידי מישהו ולתועלת של מישהו. ולכן השאלה מתייחסת למקור של כל זה, מאיפה כל זה בא. כן. וזאת השאלה של התלמיד אל המורה. עכשיו, התשובה שהמורה נותן היא מאוד מוזרה. אוקיי? אנחנו הולכים לראות את זה ביחד. שרוטרסיה שרוטרם מנסו מנויית וצ'ו הוואצ'ם סאו פרנסיה פרנה צ'קשו שצ'קשורתי מוצ'יה דהירה פרטיה שמלוקה דמריתה בוונתי. הוא אומר, שרוטרסיה שרוטרה מנסו מנו ית וצ'ו הוואצ'ם סאו פרנסיה פרנה. כיוון שהוא
העין של העין והאוזן של האוזן וההכרה של ההכרה והדיבור של הדיבור צ'קשורתימוצ'יה דהירה פרטיאס מלוקד אמריתה בהבנתי. כיוון שהוא כל אלה, לכן האדם הנבון, לאחר שוויתר על כל התשוקות, על כל הדברים הגשמיים, ולאחר שהוא ויתר על העולם, עזב ויתר על העולם, הוא הופך לבן על מוות. ענינו על השאלה? לא נשמע קשור לשאלה, נכון? השאלה הייתה מי הוא זה שבגינו ההכרה פועלת והכל וכל אלה? והתשובה היא, כיוון שהוא העין של העין, האוזן של האוזן, ההכרה של ההכרה וכולי, האדם הנבון משיג חירות על ידי ויתור. זה מה שהוא אומר. ויש כאן כמובן שמה, אני שאלתי על א', אני שאלתי מי הוא הדירקטור, מי הוא המכוון של ההכרה והחושים וכולי, אני מצפה ממך לתשובה, אדון שמעון הוא ההכרה שלה, הוא זה שמפעיל את ההכרה, מפעיל את החושים וכולי. מה אתה עונה לי על ההכרה של ההכרה, האוזניים של האוזניים וזה, מה זה קשור? זה בכלל לא תשובה לשאלה. ויותר מזה, מה זה ההכרה של ההכרה, האוזן של האוזן? האם העין צריכה עין אחרת בשביל לראות? האם האוזן צריכה אוזן אחרת בשביל לשמוע? האם ההכרה צריכה הכרה אחרת בשביל לחשוב? הם לא צריכים. אז איזה מין תשובה אתה נותן לי? התשובה שלך לא עונה לשאלה. המורה כמובן ענה את התשובה הנכונה, אבל אנחנו צריכים לנסות להתמודד עם הקושי הזה ולנסות להבין. אז לפני שנתייחס, ננסה לענות על זה, אנחנו נראה את הפסוק הבא, שבו המורה מסביר את הקושי. הוא מנסה להסביר לתלמיד, אפילו בלי שהתלמיד ממש שאל, את הקושי בלענות לשאלה שהוא שואל. הוא אומר במנטרה השלישית, נתתרא צ'קשור גצ'תי נבק גצ'תי נו מנה, נבידמו נבידג'נימו יתהיתא דנושישיית. המורה אומר לתלמיד, נתתרא צ'קשור גצ'תי. טטרה אין סנסקריט, המשמעות של זה זה שם. שם. כשבאופנישדות מדברים על שם, מדברים על ברמהן. ועכשיו אוקיי, אז אני צריך להסביר לכם את המושג הזה. כדי להבין בכלל על מה אנחנו מדברים כאן, אנחנו צריכים לדבר מעט על מושג מאוד מאוד בסיסי באופנישדות, שהוא למעשה הלב והמהות של כל הלימוד של האופנישדות, ובסנסקריט הוא נקרא ברמהן. אוקיי? כותבים את זה B-R-A-H-M-A, אבל מבטאים את זה, מבטאים קודם את ה-M ואחרי זה את ה-H. אוקיי? אל תשאלו אותי למה, זה איזה מין יוצא דופן בסנסקריט, אבל אומרים ברמהן. זאת הדרך נכונה יותר לבטא את זה, ולא ברהמן כמו שלעיתים אנחנו שומעים, סתם שתדעו. בכל אופן, ברהמן זו מילה שבאה מהשורש ברי. ברי, המשמעות של זה, זה לגדול, לצמוח.
למעשה, ברמהן, המשמעות המילולית של זה, זה משהו שהוא גדול בצורה אינסופית. הכי גדול, יותר גדול מהכי גדול. זה שגדל באופן אינסופי, זהו הברמהן. או במילים אחרות, אנחנו יכולים במילה אחת לתמצת את זה, שברמהן, המשמעות שלו היא המוחלט. המוחלט זה אותו דבר שמכיל בתוכו את הכל. על פי פילוסופיית הוודנטה, כפי שהיא משתקפת באופנישדות, המציאות שלנו מושתתת על אותו ברמהן, על אותה מציאות שהיא הבסיס והמקור של כל הבריאה. למעשה, כל הבריאה כולה אינה אלא תופעה שמופיעה למראית עין בברמהן. ישנו ברמהן, ברמהן קיים לבדו. בברמהן הזה, באיזשהו אופן, יש תופעה, יש הופעה של העולם הזה. וכדי להסביר את זה, פילוסופיית הוודנטה נותנת לנו מספר רב של אנלוגיות, של דוגמאות. דוגמה אחת מדברת על כד החרס ביחס לחרס. כד חרס הוא למעשה חרס בלבד. אין דבר כזה שנקרא כד. אם תיקחו כד חרס ותשאלו אתכם מה יש לנו פה, התשובה היא יש לנו פה חרס. האם יש לנו גם חרס וגם כד? לא. יש לנו אך ורק חרס. אין דבר כזה שנקרא כד. כד זה רעיון. זה איזושהי צורה של חרס. תיקח חרס ותשווה לו צורה מסוימת, ועכשיו אתה יכול לקרוא לזה כד. לאותו חרס אתה יכול לשוות צורה נוספת ותקרא לזה צלחת חרס, או כוס חרס, או כל דבר אחר שעשוי מחרס, אבל בסופו של דבר, הדבר היחיד, האחד והיחיד שיש לך ביד, זה חרס. זאת אומרת שכד היא תופעה שמופיעה בחרס, ואין לה שום קיום נפרד ועצמאי מהחרס. נכון? זה די פשוט. דוגמה נוספת שנותנים זה הגל ביחס לאוקיינוס. נכון? תחשבו על זה, מהו גל? האם יש דבר כזה שנקרא גל? כן, יש דבר כזה שנקרא גל. מהו גל? גל הוא שם שניתן לצורה מסוימת של מים. אם אנחנו חוקרים בצורה ישירה, ולא צריך להיות גאון גדול בשביל זה, אנחנו מגלים שלמעשה גל זה בסך הכל שם. אין לזה שום דבר מלבד השם והצורה. המהות היחידה שקיימת שמה היא מים. יש פה מים, והמים האלה לובשים צורה מסוימת, ולצורה הזו אנחנו קוראים גל. אבל מה שבאמת יש שם זה אך ורק מים. אוקיי? המהות של הגל היא מים. המהות של הכד הוא חרס. המהות של הטבעת הוא זהב. אין טבעת וזהב, יש אך ורק זהב. אבל לצורך קומיוניקציה אנחנו עושים שימוש כל הזמן בסמלים ורבליים שמתייחסים לצורות שונות של דברים אחרים. נכון? אנחנו כל הזמן עושים את זה ואנחנו נמשיך לעשות את זה, כי אחרת יהיה לנו קשה מאוד לתקשר אחד עם השני. נכון? אבל כאשר אנחנו מדברים על מציאות, על אמת, על קיום ביחס לאי-קיום, אנחנו מוכרחים להודות ש
אין דבר כזה קד, אין דבר כזה טבעת, אין דבר כזה גל. אלו כולם שמות וצורות שמתייחסים למהות שלהם. נכון? עד עכשיו אני לא חושב שממש חידשתי למישהו משהו, כי כולנו מכירים את זה, כולנו יודעים, זה די פשוט. פילוסופיית הוודנטה אומרת, תשמע, התהליך הזה שאתה עושה ביחס לקד ולחרס, הוא לא מסתיים בחרס. חרס כשלעצמו הוא גם כן תופעה. זה ערבוב של מים עם איזושהי אדמה שנלקחה, אדמה מסוימת. נכון? והאדמה הזו גם כן יש לה הרכב כימי, והיא עשויה ממולקולות ואטומים וכולי וכולי. אנחנו יכולים להמשיך בתהליך הזה של ייצוג הלאה. אני אתן לכם דוגמה שמבטאת את זה באופן יפה. למשל, זה, מה יש לי פה ביד? יש לי בד, נכון? בד כותנה. ונשאלת השאלה, האם זה בד כותנה? התשובה היא, בד כותנה זה איזשהו ייצוג שונה של חוטים. אתה לוקח חוטים, מצייר אותם, מסדר אותם באופן מסוים, אנחנו קוראים לזה בד, אבל למעשה, מה שיש לי כאן ביד זה חוטים. זה אוסף של חוטים. אין לי באמת בד. בד זה בסך הכל שם שניתן לאוסף של חוטים שמסודרים באופן מסוים. עכשיו אני עושה את אותו תהליך בדיוק לחוט. האם יש לי כאן חוטי כותנה? או שלמעשה מה שיש לי כאן זה סיבי כותנה שמסודרים לחוט, והחוטים מסודרים לבד. ואז אני יכול ללכת שלב אחד נוסף. האם יש לי כאן סיבי כותנה, או שיש לי כאן מולקולות של כותנה שמסודרות לסיבי כותנה, שמסודרות לחוטי כותנה, שמסודרות לבד. חד גדיה, חד גדיה, נכון? זה בדיוק התהליך הזה. אנחנו יכולים ללכת הלאה, והלאה, והלאה. כל דבר שאתם רואים מסביבכם כרגע בחדר, הוא ייצוג של משהו אחר. זה לא פרח, וזו לא רצפה, וזה לא שטיח, וזה לא כלב. זה לא כלב. זה בסך הכל אוסף של כל מיני חומרים כימיים, מסודרים באופן מסוים. נכון? אנחנו יכולים לעשות את התהליך הזה לכל דבר. אני לא רציתי להצביע על אף אחד מכם ולומר את זה, אבל זה נכון אפילו שם. נכון? הכי עייף, זה בטוח. ולכן, בפילוסופיית הוודנטה, הם אומרים שכל הדברים שאנחנו מכירים מעולם התופעות, ככה זה נקרא, עולם התופעות, העולם מסביבנו, מה שאנחנו בדרך כלל קוראים לו מציאות, אלו הם רק ייצוגים, שמות, שניתנים לצורות שונות של דברים אחרים. ואין לשום דבר במציאות שאנחנו מכירים קיום עצמאי משל עצמו. מה זה קיום עצמאי משל עצמו? האם הבד הזה יש לו קיום עצמאי מן החוטים שמייצרים אותו? התשובה היא לא. האם לחוטים יש קיום עצמאי מהסיבים? לא. וכולי וכולי. כל דבר תלוי בבסיס שלו. נכון? עכשיו, מה עומד בבסיס של הכל? אם אנחנו ממשיכים לחפור הלאה והלאה והלאה והלאה, איפה זה עוצר? לאן אנחנו מגיעים? אז יש אנשים שאומרים, יש פילוסופים, יש תורות פילוסופיות שאומרות אין כלום. בבסיס של הכל אין כלום. זה בעיקר בודהיזם. נכון? הם קוראים לזה שוניה. מה? הוא אומר, כל דבר הוא ביטוי של משהו אחר. אתה לא תמצא שום דבר שעומד בבסיס של הכל והוא בלתי משתנה והוא עצמאי, ועומד עצמאי בפני עצמו. ואם אתה חושב שכן, בבקשה, תראה לנו. תראה לנו, אנחנו מוכנים לשמוע, תראה אותו, נבחן אותו ונראה אם הוא עומד בפני עצמו. אתם לא תמצאו דבר כזה. ולכן הם אומרים, במידה רבה של צדק, אין.
אין בסיס לכל, לא תמצאו דבר שהוא הבסיס של הכל. אבל בפילוסופית הוודנטה חולקים על הגישה הזו, במידה מסוימת. אני אנסה אחרי זה להסביר לכם למה אני מסייג את זה. ואומרים, בבסיס של הכל ישנה איזושהי מציאות אחדותית, דבר שהוא בלתי משתנה. הכל משתנה, זה נכון. הבסיס של הטענה הזו, שכל דבר הוא יציג של הכל, זהה למעשה לטענה שהכל משתנה. כי הבד הזה יום אחד התפרק לחוטים שלו, והחוטים האלה יום אחד התפרקו לסיבים שלהם, והסיבים שלהם יום אחד הכל משתנה. כל דבר במציאות שלנו משתנה, כיוון שכל דבר הוא ייצוג של משהו אחר, והוא יום אחד יחזור למקור שלו. ולכן הכל משתנה. ולכן אין שום דבר בבסיס של זה. בוודנטה אנחנו אומרים, כל שינוי שאנחנו יכולים לתפוס, הוא תמיד מתייחס למשהו בלתי משתנה. אני חוזר. שינוי הוא תמיד ביחס למשהו בלתי משתנה. ואני אתן לכם דוגמה. תורת היחסות, נכון? אתה לא יכול לראות שמשהו זז בלי שאתה, יש לך איזה מקום קבוע שאתה רואה שזה זז. נכון מאוד. נקודת התייחסות, אנחנו קוראים לזה. ללא נקודת התייחסות סטטית, ולא משנה אם היא סטטית, היא צריכה להיחשב סטטית בהקשר של ההשתנות הזו. אני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. האם עכשיו אנחנו נוסעים, מטיילים, או שאנחנו במקום אחד? ביחס לכדור הארץ אנחנו במקום אחד. ביחס לשמש, אנחנו נוסעים במהירות מסוימת. ביחס לגלקסיה, אנחנו טסים במהירות אחרת, וביחס למרכז היקום, אנחנו בכלל במהירות מטורפת. אנחנו נעים, נכון? שינוי הוא תמיד מתייחס למשהו שהוא סטטי, למשהו שהוא בלתי משתנה. כדי להתבונן בשינוי, כדי לדעת שינוי, כדי להיות ערניים לשינוי, חייב להיות איזשהו נקודת התייחסות שהיא הבלתי משתנה. והטענה שלי כאן היום היא שאותו דבר שהוא נקודת הייחוס ביחס לכל השינויים שעליהם אנחנו מדברים ואליהם אנחנו מתייחסים, היא המתבונן, אני. אני הוא נקודת הייחוס הבלתי משתנה שמודעת לשינוי שמתחולל מסביב. אם אני עצמי הייתי בר שינוי, אז אני עצמי לא הייתי יכול להיות מודע לשינוי הזה. הרעיון הוא, לא יודע, לא רציתי להיכנס לזה כל כך, אבל נכנסתי כבר, אז אני אנסה לצאת מזה גם. הרעיון הוא ששינוי למעשה הוא זהה למוות. מוות ושינוי אלו שתי מילים שמתייחסות לתופעה אחת. כאשר אני אמיס את הדבר הזה, נכון? אני אצור בו שינוי, אבל למעשה המקליט הזה, מכשיר הקלטה, ימות, ויוולד פה איזשהו עיסת פלסטיק. או אני יכול לעשות את זה, כאשר אני אגזור את הספר הזה לגזרים, זה יהיה סוג של שינוי שיחסל את הספר, ויהפוך את זה לערימה של ניירות, או משהו כזה. הרעיון הוא ששינוי למעשה הוא צורה של מוות, של חידלון. ואם אני עצמי הייתי משתנה, אני לא הייתי יכול להוות את הנקודת ייחוס לכל השינויים שאני ער להם מסביב. למשל, אתם מכירים את הביטוי, אתה לא יכול לרחוץ באותו נהר פעמיים, נכון? מדוע? משום שהנהר כל הזמן משתנה, המים שם כל הזמן נעלמים והולכים.
תארו לעצמכם שהנהר היה מודע, היה יודע. אני נכנסתי למים פה, ויצאתי ושוב נכנסתי. איך הנהר יודע ששוב נכנסתי? הרי הוא כבר לא שם. המים שאליהם נכנסתי מקודם הם כבר לא שם. אין שום דבר כזה שנקרא נהר שהוא בלתי משתנה שיכול להיות מודע לשתי הכניסות שלי. מקווה שהסברתי את עצמי בנקודה הזאת. ולכן אנחנו מניחים שבבסיס של כל הדברים ישנו דבר שהוא בלתי משתנה. והוא בלתי תלוי בכל השינויים שמתחוללים. עכשיו, מה שאמרתי הוא לא מדויק. משום שאמרתי שבבסיס של הכל ישנו דבר שהוא בלתי משתנה. האמת היא שהדבר הזה הוא איננו דבר. דבר הוא משהו בעל מימדים. הוא משהו מוגדר, משהו שניתן להתייחס אליו, שניתן להגדיר אותו במילים, אין שום דבר שהוא בלתי משתנה. אבל זה לא אומר שאין בסיס לכל הדברים המשתנים. אתם מבינים מה אני מנסה לומר? למעשה אנחנו הגענו עכשיו אל קצה המגבלות של השפה. אנחנו שם מנסים ללכת על ה-edge, על פי התהום של מגבלות השפה. השפה שלנו מגיעה אל הגבולות ואנחנו מנסים ללכת שם בזהירות בלי ליפול. ולכן זה מאוד קשה. כל דבר שאנחנו אומרים, מיד אנחנו צריכים לסייג אותו, כי אחרת אנחנו עושים טעויות. ולכן אני אומר, אין שום דבר עצם שהוא בלתי משתנה, שהוא עומד בפני עצמו, שהוא קיים בפני עצמו. ובכל זאת, בבסיס של כל הדברים ישנה מהות, ישנה מציאות, ישנה אמת. ואותה אמת, אותה מציאות שהיא קיימת והיא הבסיס של הכל, אנחנו קוראים לה בסנסקריט ברמהן. האופנישדות עצמן מסבירות את זה, הן אומרות, אין כזה דבר יש מאין. זה ביטוי שאנחנו מוצאים ביהדות גם, הנושא של יש מאין, אבל אפילו ביהדות שמדברים על יש מאין, הם לא מדברים על something that comes out of nothing. זה לא המשמעות. אם תלמדו קבלה, ובטח יש ביניכם כאלה שלמדו, אתם יודעים שיש ועין הם מושגים שמתייחסים לדברים אחרים. זה לא במובן היומיומי של יש ועין. Something is not coming out of nothing. אין דבר כזה ש-out of the blue, בלי שום סיבה ושום בסיס, משהו מופיע מאליו מעצמו. אנחנו לא רואים את זה בקיום שלנו בשום מקום, ולכן מותר לנו להניח שזה לא קיים. ולכן, אם אתה אומר שיש פה מציאות של תופעות משתנות ואף אחת מהן אין לה קיום עצמאי משלו, אז צריך לשאול מאיפה זה בא, מה הבסיס של זה. והבסיס של זה, זה מה שנקרא ברמהן. ועכשיו אתם עשויים לומר, אוקיי, דיברת על ברמהן, תראה לי אותו, תוכיח לי אותו, תסביר לי עליו, תגיד לי מהו. למעשה, אנחנו חוזרים עכשיו לקן האופנישד עצמה, השאלה שנשאלה בפסוק הראשון מתייחסת לברמהן. כנה שיתם פתתי פרה שיתם הנהה. מי הוא הדירקטור? מי הוא זה שבגינו ההכרה יכולה לחשוב, לפעול את פעולותיה? אנחנו לא מדברים פה על אלוהים. אנחנו לא מדברים על איזה איש זקן שיושב מעל העננים ועושה ככה עם האצבע וההכרה יכולה לחשוב. האופנישדות לא מתייחסות לזה. באופנישדות אתה גם לא מוצא האנשה של אלוהים. אלוהים כאיזשהו מישהו שעושה דברים וכולי. פה מדברים על הבסיס והמהות של הכל.
למעשה בפילוסופיית הוודנטה מקבלים את המושג הזה של אלוהים, הם קוראים לו אישוורה, אבל אישוורה הזה, אלוהים, הוא שונה מאוד מהתפיסה המונותאיסטית של אלוהים כאיזושהי ישות שקיימת מחוץ לעולם הזה ומשפיעה, פועלת על העולם הזה. זו תפיסה מאוד שונה. סוואמי ויוויקננדה נהג לומר שזה לא שאלוהים ברא את האדם בצלמו, אלא זה האדם שברא את אלוהים בצלמו. זאת אומרת שאנחנו בגלל המגבלות שלנו השכליות, אנחנו רואים את הבריאה, אנחנו מניחים שהבריאה הזאת באה מהיכן שהוא, ישנו משהו, מישהו שעומד בבסיס של זה, והכי גבוה שאנחנו יכולים לתפוס את עצמנו, אז אנחנו יוצרים את אלוהים בדמות שלנו. אז כמו שמורש היה אומר, לי יש שתי ידיים, אז בטח לאלוהים יש ארבע ידיים. נכון? הוא יותר גדול ויותר חזק. אז יאללה, ניתן לו ארבע ידיים, שמונה ידיים, הוא יכול לעשות יותר מאיתנו. אבל בסופו של דבר, אפילו כשאנחנו מסתכלים בתנך, אומרים לאלוהים אין צורה, נכון? אבל תקראו את התנך ואתם תראו שמשה דיבר אל אלוהים, פנים אל פנים ידבר אליו כדבר איש אל רעהו או משהו כזה. או כשהוא נכנס לקודש הקודשים הוא רואה את אחוריו, וכל מיני ביטויים, זרוע ידו וכל הדברים האלה, שזה האנשה הברורה של המושג הזה של אלוהים. הוא לובש צורה או פושט צורה, אבל מי זה הוא? ואם אנחנו אומרים שאין לו צורה, אז הוא כועס, הוא שמח, הוא מתעצבן לפעמים, הוא קצת נוקם לפעמים, הוא עושה כל מיני דברים, הוא מכניס אותם, הוא מוציא אותם, הוא מעביר אותם, הוא מצווה עליהם, וחס ושלום אני לא מזלזל אגב. זה לא זלזול, זה פשוט הטענה הזו של ויוויקננדה, זה שמקוצר היכולת של ההכרה האנושית להכיל את הדבר הזה, יש תהליך של האנשה. תהליך שבו אנחנו מאנישים באלף את אותו דבר שהוא מעבר לכל התפיסות, מעבר לכל היכולות המנטליות שלנו, וזה מה שאנחנו מקבלים. ואז אנחנו מקבלים הרבה מאוד דתות וסיבות מאוד טובות להילחם אחד בשני. אוקיי? אבל האופנישדות בכלל לא נכנסות לדיונים האלה, בכלל לא, אין פה את העניין הזה. הן מדברות על איזושהי מציאות בסיסית, שהיא בלתי משתנה, היא אחדותית. מדוע אנחנו אומרים שהיא אחדותית? כי אם היא לא הייתה אחדותית, זאת אומרת, היו שתיים, שלוש או אין סוף מציאויות נפרדות ועצמאיות, אז הן היו ברות שינוי. כל אחת הייתה מבטלת את השנייה, מאפילה על השנייה, מנטרלת את השנייה וכולי, אבל אין. ישנה אך ורק מציאות אחת, בלתי משתנה ואין סופית, ולה האופנישדות קוראים ברמהן. אוקיי? זהו הברמהן. ועכשיו נשאלת השאלה, אוקיי, מה ניתן לומר על הברמהן הזה? האם ניתן לדבר עליו? האם ניתן להציג אותו? וזה בדיוק הנושא שבו אנחנו עוסקים, ולכן בפסוק הראשון השאלה, כמו שתיארתי, נשאלת על הברמהן. התלמיד למעשה בצורה מחוכמת שואל את המורה על הברמהן, והמורה עונה לו תשובה שהיא לגמרי אוף, שנשמעת לפחות לא קשורה בכלל לשאלה. אבל עכשיו בפסוק השלישי המורה מנסה להסביר לתלמיד את הקושי שלו. והוא אומר, נתטרה צ'קשור גצ'תי. טטרה, מכאן התחלנו את הדיון על ברמהן, טטרה, פירוש המילה טטרה זה שם. באופנישדות כשמדברים על שם, מתייחסים לברמהן, למוחלט. כשמדברים על כאן, מתייחסים לעולם היחסי, לעולם התופעות. הרבה מכם מכירים את המנטרה, אום פורנמדה, פורנמידם, פורנת, so אדה, בסנסקריט זה גם, אדה זה, ההוא. ואידם, אידם זה זה. אז יש את זה ויש את ההוא. ההוא מתייחס לברמהן, למציאות המוחלטת, ואידם מתייחס לזה, למציאות היחסית. אז
That is Brahman. This is Brahman. זה האופן שבו בדרך כלל מתרגמים את המנטרה הזאת. זה הרעיון. שם זה תמיד המוחלט, ופה זה מתייחס לעולם היחסי. אז בפסוק שלנו שוב, הוא אומר, נתתרא צ'קשור גצ'תי, העיניים שלנו לא הולכות לשם. מה הכוונה לא הולכות לשם? זאת אומרת שהעיניים שלנו לא מסוגלות לראות את הברמן. אבל במילה עיניים הוא לא מתייחס אך ורק לעיניים, הוא מתייחס לכל חמשת החושים. למעשה הוא אומר, החושים שלנו לא מסוגלים לתפוס את אותה מהות ומציאות. מדוע? משום שהחושים שלנו מסוגלים לתפוס עצמים, משתנים ומוגבלים ומוגדרים. העיניים שלנו, האוזניים שלנו וכולי, מסוגלות לתפוס אך ורק דברים שהם מוגבלים ומוגדרים. נכון? האם אנחנו יכולים לראות משהו שאין לו גבול ואין לו הגדרה? לא. אפילו אנחנו אומרים השמיים הם אינסופיים, אנחנו יכולים לראות את השמיים. אבל התפיסה שלנו של השמיים, תמיד יש לה גבולות, מה שאנחנו קוראים לו האופק. נכון? זאת אומרת, אפילו כשאנחנו מסתכלים על דברים שנחשבים בלתי מוגבלים, התפיסה שלנו כלפיהם היא מוגבלת. מדוע? משום שהחושים שלנו צריכים לשים גבולות לדברים. דברים שאין להם גבולות, הם לא יכולים להיתפס על ידי ההכרה. אנחנו תכף נגיע להכרה. בסדר? אז החושים שלנו יכולים לתפוס אך ורק דברים שהם מוגבלים. דברים שהם מוגדרים, דברים שהם יחסיים. נא תתרא צ'קשור גצ'תי, נא וק גצ'תי, נא מנה, נא וק גצ'תי. הווק, הספיץ', הדיבור שלנו, גם לא יכול ללכת לאן? תתרא, לשם. הדיבור שלנו לא יכול ללכת לשם. מה הכוונה? זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לתאר את הברהמן במילים. על ידי דיבור, על ידי מילים, לא ניתן לתאר את אותה מציאות שלה אנחנו קוראים ברהמן. זה פשוט לא אפשרי. מדוע? משום שמילים מבוססות על הגדרות. והמילה הגדרה באה מלשון גדר, תחום, משהו שהוא תחום. כשאני אומר צלחת, אני גודר את זה, אני תוחם את זה משאר היקום מסביב. נכון? אני אומר צלחת, אני למעשה, בגלל שיש לנו הבנה זהה לגבי הדבר הזה, אנחנו מגדירים את זה, ומגדרים את זה ומבדילים את זה מכל מה שאיננו צלחת. אנחנו עושים את זה באופן אוטומטי ובלתי מודע, אבל זה מה שאנחנו עושים. ומה אם היינו עושים מופשטים? כמו? שמחה. יש לך הגדרה על השמחה? נכון. יש לנו אימג' בהכרה שלנו לגבי שמחה. למשל, מה הגדר של שמחה? עצב. האם שמחה היא עצב? לא. לכן עצב ושמחה מגדירים אחד את השני, הם גודרים, הם יוצרים בידול אחד מן השני. אמונה. אמונה גם, חוסר אמונה. כל הביטויים זה ביטויים מופשטים, הם לא בהכרח מתייחסים לאיזשהו עצם פיזי, אבל הם בעלי הגדרה, וככל שהם יותר אבסטרקטיים, ככה קשה לנו יותר לעשות בהם שימוש. כשאת אומרת אמונה, יש לך איזשהו אימג' בהכרה שלך, וכשאני אומר אמונה, יש לי אימג' שונה בהכרה שלי. כשאת אומרת אלוהים, יש לך איזשהו אימג' בהכרה שלך לגבי הדבר הזה. כשאני אומר אלוהים, יש לי איזה אימג' שהוא שונה בהכרה שלי. וכאשר אנחנו מדברים, אם אנחנו לא רוצים ליצור בלבול וחוסר הבנה בינינו, אנחנו נצטרך להתייחס ולהסביר למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים אמונה. נניח, תגידי לי משהו, אני רוצה לדעת משהו לגבי אמונה, תשאלי אותי. אז אני אגיד לך, תסבירי לי למה את מתכוונת כשאת אומרת אמונה. ואז תסבירי לי, מה זה הסבר? זה הגדר, זו הגדר, זו ההגדרה. כי אחרת אם אין גדר, אז זה הופך להיות משהו
חסר משמעות, וכל אחד מבין אותה בצורה שונה, ונוצר בלבול, נכון? ולכן אני אומר שמילים יוצרות גדרות. מילים מבוססות על הגדרות, והן יוצרות גדרות, וככה הן פועלות. אבל כאשר אנחנו מדברים על ברמהן, שאגב זאת גם מילה, כאשר אנחנו מדברים על הברמהן, אנחנו מדברים על משהו שהוא חסר גבולות וחסר גדרות. ולכן אנחנו לא יכולים לדבר עליו. לכן כל מה שננסה לומר לגביו הוא למעשה שגוי. הנקודת פתיחה שלנו היא שכל דבר שננסה לומר על ברמהן הוא בהכרח טעות. מי אומר? או הפוך, מי אומר את זה? זה המורה אומר לתלמיד. זה המורה אומר לתלמיד בפסוק השלישי. לא, לא הכל נכון, הכל שגוי. כי ברגע שאתה מנסה להגדיר משהו שהוא חסר גדרות, אתה שוגה. נכון? שנייה, שנייה אחת, שנייה אחת, אחד אחד. שנייה. לא. אם אתה מנסה להגדיר משהו שהוא חסר הגדרה, אתה שוגה. נכון? אם אתה מנסה לצבוע משהו שהוא חסר צבע, הוא צבעוני. נכון? ככה זה. אם אתה מנסה להגדיר משהו שהוא חסר הגדרה, אתה עושה טעות. אתה נתת הגדרה למשהו שהוא חסר הגדרה. אתה מתכוון אולי במילים אחרות, אתה חוטא לאמת של, לאמת כאילו? כן. כן, אתה מנסה להגדיר משהו שהוא חסר הגדרה, ולכן אתה עושה טעות. ולכן כאשר אנחנו מנסים במילים לתאר משהו שהוא מוחלט, אנחנו בהכרח עושים שגיאה. וזה חשוב לדעת, זה מאוד מאוד חשוב לדעת את זה. כן. שלב ההוכחות. אוקיי. או אנחנו, כן. ועכשיו אתה מדבר שאנחנו זה רק חושים שלא יכולים לתפוס. לא. אנחנו מוחלטים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא יכולים לתפוס. את צודקת, אני לא חיסיתי את הנקודה הזאת, וזו נקודה מאוד חשובה. אנחנו דיברנו בהרחבה על הברמהן, אבל לא דיברנו איך זה מתקשר אלינו. נכון? הטענה של פילוסופיית הוודנטה היא שאותו הברמהן הוא אני. כאשר אני אומר אני, אני עושה טעות בדרך כלל. כאשר אנחנו אומרים אני, אנחנו בדרך כלל שוגים ואנחנו מייחסים את האני, מייחסים את העצמיות לגוף, לחושים, להכרה וכולי, וזו טעות. אוקיי? אנחנו אולי נדבר על זה בהרצאה השנייה יותר בהרחבה, אבל זה, פילוסופת הוודנטה טוענת, זו טעות. המהות שלי, מי שאני באמת, זהו הברמן, זוהי תודעת תורה. אותו ברמן, שהוא הבסיס והמהות של הכל, זה אני. החושים זה לא מי שאני. ההכרה זה לא מי שאני. עכשיו, מה רציתי להגיד? אוקיי, תכף, נחזור לזה. אז אותו ברמן, אותה תודעה תאורה, שהיא הבסיס והמהות של הכל, שהיא בלתי משתנה והיא אחת, היא אמיתית, היא קיימת. אוקיי? כאשר אנחנו מדברים על הברמן, אנחנו אולי גם נקדיש לזה קצת זמן, מדברים על שלושה דברים. זה נקרא סאט צ'יט אננדה. הרבה מכם ודאי שמעו את הביטוי הזה. סאט אומר שאותו הברמן, אותה מציאות מוחלטת, היא קיימת, היא אמיתית. היא קיימת והיא בלתי משתנה. ואנחנו ציינו את זה. עכשיו, כאשר אני מדבר על עצמי,
כאשר אני מדבר על העצמי, על המהות הפנימית שלי, אני יודע בצורה ישירה, ללא צורך בשום הוכחה, שאני קיים. האם יש למישהו מבין הנוכחים כאן איזשהו ספק לגבי קיומו? אני פגשתי פעם מישהי שטענה שהיא לא בטוחה אם היא קיימת. אבל זה בסדר, כדי שיהיה לך את הספק אם אתה קיים או לא, אתה קודם חייב להתקיים. נכון? משהו שלא קיים לא יכול להיות בספק אם הוא קיים או לא. ולכן אפילו מי שבספק לגבי הקיום שלו או שלה, קיים. זאת אומרת שאני קיים, באמת. עכשיו, אני לא יודע, כל קיום אחר מלבד הקיום שלי דורש הוכחה. נכון? אני לא יודע אם הספר הזה קיים או לא. יכול להיות שזה, אני עכשיו נמצא בווירטואל ריאליטי, שאני נמצא באיזה מטריקס, שהכל איזשהו עבודה בעיניים ואני בסך הכל מושלה ובעצם זה לא קיים. נכון? יכול להיות, זה לא סביר, אבל יכול להיות. אני צריך להוכיח שזה לא ככה. אבל האם אני צריך להוכיח שאני קיים? אני לא צריך. הקיום שלי הוא דבר שהוא מובן מאליו. הוא דבר שמתקיים בפני עצמו ואיננו דורש הוכחה, ואיננו ניתן להוכחה. סליחה? אתה אומר שזאת אקסיומה. לא. אקסיומה זו הנחה בסיסית שאנחנו עושים. פה אני לא מדבר, את לא צריכה להניח שאת קיימת. לא צריכה להניח שאת קיימת. את יודעת שאת קיימת. זה לא אקסיומה. אני חושבת okay? שיותר נכון להגיד, אני מרגישה שאני קיימת. לא. אני לא חושבת שאני יודעת שאני קיימת. לא. כי מי שחושב שהוא קיים, מי שחושב זו ההכרה, וההכרה היא לא אני. זאת לא תחושה אז, מחשבה. זאת לא תחושה וזאת לא מחשבה. זו ידיעה, זאת הוויה, אם ניתן לו, להשתמש בביטוי הזה. הקיום שלי הוא הוויה. זה לא משהו שאני צריך לחשוב עליו. האם את קמה בבוקר ואת צריכה לחשוב האם את קיימת או לא? האם זה נותן תוקף לקיום שלך? האם בלי מחשבות את לא קיימת? יכול להיות. לא יכול להיות. לא, זה מאוד פשוט להראות שזה לא יכול להיות. לא, זה מאוד פשוט לראות. בזמן שינה עמוקה, אין מחשבות. האם את חדלה להתקיים? אם היית חדלה להתקיים, לא היית יכולה לזכור את אתמול. וחוץ מזה, אנחנו יודעים טוב מאוד שישנו שינה עמוקה, גם למרות שלא היו מחשבות. ואנשים שמתרגלים מדיטציה, לא צריך להיות מתרגל מי יודע מה בשביל להיות אפילו בזמן קצר במצב של אי מחשבות, במצב שבו אין מחשבות. אם אתה לא קיים בזמן שאין מחשבות, אז זה לא אפשרי. מה אז... המוות? אני לא מבין את השאלה. המוות הוא סוג של חידלון של נו. אני לא אמרתי, אני לא דיברתי על זה בכלל, זה לא הנושא שלנו, אנחנו דיברנו על המחשבות. זה בכלל לא הנושא שלנו מה שאת שואלת, אני לא רוצה להיכנס לזה פשוט, אז אני לא עונה. אבל השאלה שלנו הייתה, האם הקיום שלי הוא מחשבה? אז אני אומר שהוא לא מחשבה, הוא הוויה. וזה דבר שאיננו דורש הוכחה, כי הוא התנסות ישירה, ומעבר לזה אמרתי שהוא לא ניתן להוכחה. אי אפשר להוכיח את הקיום שלי, אי אפשר להוכיח תודעה. הדבר השני שאני יכול להגיד לגבי עצמי, חוץ מזה שאני קיים, הוא שאני מודע. אני מודע. אני מודע לכם, אני מודע למחשבות שלי, אני מודע לכל מיני דברים. המודעות הזו היא גם בלתי ניתנת להגדרה, היא בלתי ניתנת לתפיסה, ובכל זאת, אנחנו מודעים לזה שאנחנו מודעים. מודעות היא self-luminous, אומרים באנגלית. היא מאירה את עצמה, היא מובן מאליו. היא דבר שהוא מובן מאליו, ופה הקושי.
אגב. אני לא אומר מובן מאליו בביטוי הרגיל, שזה כאילו זה קל להבין. לא, זה לא קל להבין. זה מאוד מאוד חמקמק וקשה להבין. בגלל שזה מובן מאליו. זאת אומרת שזה מאיר את עצמו. לא בא ממקור חיצוני. ועכשיו אני קצת סטיתי, אני אחזור לענות לשאלתך. אותה תודעה תאורה אנחנו קוראים לה, אותה תודעה תאורה שהיא אני, שהיא קיימת באמת, על פי התפיסה של הוודנטה, אותה תודעה תאורה, היא והברמן, זה דבר אחד, אין שום הבדל ביניהם. אותו ברמן, אותה מציאות שעליה דיברנו, שהיא הבסיס של הכל, שהיא היסוד של הכל, שהיא אחת, שהיא בלתי משתנה, היא אני. לא אתם, אני. רק אני, לא גם אני, רק אני. זה לא משהו שבתודעה הגבוהה של כל אחד מאיתנו בעצם מייצר את זה? מה שאני מנסה לומר זה שאין שני אני, יש רק אני אחד. יש רק אני אחד, אבל פה אנחנו שוב נכנסים לנושא שהוא שונה קצת. אתה מתכוון אני יכול להעיד רק על אני? לא, אני מתכוון שיש רק אני אחד, אין שני עניים. כן. לא, יש הרבה השתקפויות של תודעה. כל אדם הוא השתקפות שונה של תודעה, אבל התודעה היא אחת. זה הרעיון, ואני מקווה שיהיה לנו זמן טיפה להאריך על זה, כי זה נושא מאוד מאוד חשוב, אבל אני פשוט מנסה לא לסטות יותר מדי מהנושא שלנו. אז הפסוק השלישי, אני רוצה לסיים אותו, ואז אנחנו נסיים גם את השיעור הזה הראשון. הפסוק השלישי של הקנה אופנישד אומר, נא תטרה צ'קשור גצ'תי, נא וק גצ'תי. הדיבור לא יכול ללכת לשם. זאת אומרת, אי אפשר בעזרת מילים לתאר את הברמהן. נו מנהה, ולא בעזרת ההכרה, לא ניתן לחשוב על האמת. ההכרה שלנו היא מוגבלת. ההכרה שלנו פועלת בתוך שלושה מימדים. מה הם שלושת המימדים שבהם פועלת ההכרה? אלו הם זמן, מרחב וסיבתיות. ההכרה שלנו מוגבלת על ידי הזמן. יש אתמול, היום ומחר. ההכרה שלנו לא מסוגלת לתפוס משהו שהוא מעבר לזמן. בסדר? ההכרה שלנו גם מוגבלת במרחב. יש כאן ויש שם. אתם מכירים ברחוב סומסום, אני רוצה להיות שם? זה משהו כזה. אתה לא יכול להיות שם. אנחנו מוגבלים, ההכרה שלנו מוגבלת במרחב. כל דבר צריך להופיע בתוך המרחב. אין לנו שום תפיסה לגבי משהו שהוא לא נמצא במרחב. והמימד השלישי שמקביל, זה אנחנו קוראים לו סיבתיות. מהי סיבתיות? כל דבר נובע ממשהו אחר. השאלה שלנו למה מתבססת על המימד הזה. כאשר אני שואל למה לגבי כל דבר, השאלה למה מניחה בבסיס שלה שלכל דבר יש סיבה. כל דבר נובע ממשהו אחר. אחרת אי אפשר לשאול למה. שאמא שואלת את הבן שלה, למה לא הלכת לבית ספר? ככה, בלי סיבה. אין דבר כזה בלי סיבה, נכון? האמא תגיד לו, אין דבר כזה בלי סיבה. מה זה בלי סיבה? אין דבר כזה ככה, למה לא הלכת? מדוע? משום שהסיבתיות היא נדבך מרכזי בהוויה שלנו, במה שאנחנו קוראים לו מציאות. אנחנו לא מסוגלים לחשוב, לדמיין על דבר שהוא מנותק מסיבות, שהוא חסר סיבות. בסדר? אפשר לדבר על זה יותר, להעמיק בזה, אבל זה הרעיון. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על הברמהן, כאשר אנחנו מדברים על תודעה תאורה, לא משנה איך אתם מתייחסים אל זה, היא לא בזמן, היא לא מוגבלת בזמן, היא לא מוגבלת במרחב, ואין לה סיבתיות. אין לה, היא לא מוגדרת, היא לא תוצאה של שום דבר, היא לא נובעת משום דבר. ולכן אין לנו תפיסה
של הדבר הזה. ההכרה שלנו מוגבלת על ידי שלושת הממדים האלו, ומה שחורג משלושת הממדים האלו לא ניתן לתפיסה על ידי ההכרה. ולכן המורה מסביר לתלמיד, יש לי קושי עצום להסביר לך, לענות לך על השאלה, משום שאין לי כלים לענות לך. אומר, נתת רצ'ק שור גצ'תי, נא וג גצ'תי נא מנה. ואז הוא אומר, נא וידמו, נא וידג'נימו, יתה אתד אנו שישיית. הוא מדבר כאן בלשון רבים, בשם כל המורים לדורותיהם. הוא אומר, אנחנו, אין לנו כלים, אנחנו לא יודעים, נא וידמו, נא וידג'נימו, אנחנו לא יודעים איך לתאר בפניך את המציאות הזאת. יתה אתד אנו שישיית. אנחנו לא יודעים איך ללמד אותך לגבי זה. אין לנו את הכלים. כל דבר שנאמר, כל דבר שנעשה, כל הבנה שניתה בך באיזשהו אופן, בהכרח תהיה שגויה. וזה הקושי שלנו. ובגלל זה אני עונה לך באופן שעניתי לך. נכון? אתם זוכרים, במנטרה השנייה הוא ענה תשובה מאוד מאוד מוזרה. אז זה היה הספתח שלנו לקנה אופנישד. הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד נקודות, אתם יכולים לראות. זה נושא שהוא מרתק בעיניי לפחות. והרבה שאלות, אני בטוח ש... מתעוררות לכם עוד ועוד ועוד שאלות ככל שאנחנו מדברים, וזה טוב שכך. וזה הכל, זו המטרה. אנחנו ננסה, יהיה לנו עכשיו שיעור וארוחת צהריים מאוחרת, ושיעור נוסף, ובשיעור הנוסף אנחנו ננסה להמשיך בכיוון הזה, להמשיך לדון בנושאים הללו, וגם אנחנו נקרא סיפור, שמופיע בקנה אופנישד מאוחר יותר, סיפור מאוד מעניין. אוקיי? אז אנחנו נסיים עכשיו עם דקה אחת של דממה. שבו זקוף, תעצמו עיניים. רגע אחד של דממה. Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti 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 Shri Sadguru Maharaj Ki Jai. Tada Rabba. מי שיעביר את השיעור, אסי...